החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. ערב טוב עם ישראל, האולפן הפתוח, היום מוושינגטון, אני אומר היום כי אצלנו צהריים, כאן אחר הצהריים, בוושינגטון, סמוך לבית הלבן, הטקס המיוחד שערוץ 20 שלח אותנו אליו, ליטל שמש לצידי. ימים היסטוריים, בועז, ימים היסטוריים ומרגשים סופר היסטוריים, מאוד. סופר זכות גדולה להיות כאן, זכות גדולה להיות כאן. אנחנו, יש לציין, במלון, לא מורשים לצאת מהמלון בשל ענייני הקורונה, צריכים להישאר כאן למעשה עד הטקס מחר בבית הלבן, מהבית הלבן חזרה לישראל, אבל ימים בהחלט מרגשים, והרווחנו לא רק הסכם שלום אחד, אלא שניים, מה שהולך להיחתם מחר בשעה 12 בצהריים שעון וושינגטון, הוא הסכם שלום עם איחוד האמירויות, וגם הצהרת שלום, הצהרת שלום עם בחריין, כך אומר לנו היום בכיר במשרד ראש הממשלה, כך ייקרא למעשה ההסכם החדש עם בחריין, הצהרת שלום, ולמה הצהרת השלום הזו עם בחריין כל כך מעניינת? באיזשהו מקום בו אז אתה מבין שההסכם עם איחוד האמירויות עבר בסוג של שוויון נפש יחסי בעולם הערבי, בחריין הביטה מן הצד, סעודיה הביטה מן הצד, המדינות ראו שהדבר הזה עובר בשלום, בסוג של שוויון נפש יחסי גם בקרב הליגה הערבית, ובחריין החליטה גם היא לקפוץ לעגלה, להוציא לאור את מערכת היחסים ארוכת השנים שיש לה מתחת לפני השטח עם ישראל, וכמו שאמר יוסי כהן, ראש המוסד, רגע לפני שהוא עלה למטוס, אנחנו מקווים שעוד מדינות יגיעו בהמשך, כלומר, אין לנו ספק שבכלל יש עוד מדינות שנמצאות כרגע בקנה, שעובדות על רקימת היחסים או הוצאת היחסים הזאת אל מחוץ לארון, וגם צריך לומר, הסכם השלום או הצהרת השלום הזו שתיחתם מחר עם בחריין, היא בעצם איזושהי אות להסכמה של סעודיה מאחורי הקלעים, להסכמה של סעודיה שמאפשרת לבחריין, הרי לא הייתה עושה את זה בלי סעודיה, בלי ההסכמה של האחות הגדולה והחזקה סעודיה, וזה רק מעיד לנו שכנראה בהמשך אנחנו נראה את אותו אות חיובי גם מסעודיה. לגמרי, לגמרי, ורק נזכיר למי שככה שוכח, כי הדברים רצים כל כך מהר, עוד הסכם ועוד הסכם, מי חלם? אבל נזכיר עוד דבר אחד, כשדיברו על מדינה אולי נוסף, התחילו לזרוק שמות, סודן, כל מיני דברים, לא אמרו בחריין. נכון. בחריין בא פתאום, הייתה תמיד בצל בשם, אבל אמרו זה ייקח עוד זמן, זה דבר שצריך להתבשל, זו מדינה שלא תוכל כל כך מהר לעשות, והנה, מהחלוצים, יחד עם, תוך חודש, יחד עם איחוד האמירויות, ובואי נדבר רגע על ההסכם, שהמסכמים שאמורים להיחתם מחר, חוזה שלום, בהגדרה שלו, חוזה שלום, כך הוא מוגדר, כן. על ידי ישראל, על ידי אמריקנים, על ידי איחוד האמירויות, חוזה שלום שחותמים, יש עוד סעיפים שידונו כן. בהמשך, יש אבל יש עוד נספחים שלא ייחתמו מחר ולא יאושרו מחר, כלומר, יש עוד נספחים לחוזה הזה שיחתמו בהמשך, כי עוד לא הגיעו להסכמה עליהם, אבל יש עוד נספחים. אבל הקו הכללי לא מפריע לחתימה על חוזה שלום, שכולם מסכימים עליו, ובוא נאמר כאן בוושינגטון, אמריקה היא זאת, ארצות הברית היא זאת שמכתיבה את הכללים, במילים אחרות, הנשיא דונלד טראמפ הוא זה שקובע את הלוז הזה או את הדרך להסכם, הם גם אלה שכאן מוציאים תמיד את ההודעות, מה הולך להיות, איך הולך להיות נכון. ואיך זה מתבצע. כלומר, ומכאן יש הרבה סעיפים שעוד אסור לפרסם, בעיקר בתחומים המדיניים, כי יש רגישות מאוד מאוד גדולה. בדיוק. גם לנו וזה לא סעיפי F-35, צריך לומר, נכון, דברים אחרים. נכון, גם לנו, לעיתונאים הישראלים, עוד לא לגמרי, עוד לא נתנו כמעט בכלל את הסעיפים המדיניים, את הפשרות. לא קיבלנו כלום. לא קיבלנו כלום. קיבלנו נקודות כלליות, אבל בעניינים מדיניים לא שחררו שום דבר. האמריקאים שומרים כאן על סודיות, על עמימות. יש רגישות מאוד גדולה, כי יש לא מעט מדינות שמעורבות בדבר הזה, וכבר חוטפות, יש לומר. כלומר, גם בחריין וגם איחוד האמירויות חטפו ביקורת מאיראן, משכנתן איראן. אז כלומר, יש פה אבל זו ביקורת שהייתה צפויה. זאת אומרת, נכון. יש מדינות אחרות שחשבנו שאולי גם יעשו צעד דומה, אבל הן לא עשו. נכון. ואנחנו רואים את זה בליגה הערבית, אנחנו רואים דברים שקרו מסביב. הליגה הערבית שלא תמכה בפלסטינים, לא תמכה. אבל מה שכן ראינו בבחריין ולא ראינו באיחוד האמירויות, כלומר, אנחנו יודעים שבאיחוד האמירויות מדברים על 90% בערך עובדים זרים, מעט מאוד מקומיים. בבחריין יש שלטון מיעוט סוני, ו-70% מהמדינה הם שיעים. כלומר, בבחריין הכל הערבי כן מתחיל להתקומם, כן אפשר לצפות שבשבוע, שבועיים הקרובים, האיראנים ינסו להציץ שם את השטח, האיראנים, הטורקים ינסו להציץ שם את השטח. אנחנו לא נראה בבחריין את אותה אהדה שראינו באיחוד האמירויות, וגם זה בסדר. כלומר, גם עם זה אפשר להתמודד. עצם ההצהרה, עצם ההכרזה, עצם העובדה שהם בגאון אומרים את זה ומוציאים את זה מחוץ
מחוץ, מחוץ לארון, מה שנקרא, היא הצהרה עצומה מעין כמוה. כן, ובאמת מחר עם בחריין זה בעצם חתימה על הצהרה, איחוד האמירויות זה חוזה שלום, אבל גם צריך לזכור שבחריין זה עניין של ימים האחרונים שהצטרפה דקה 90, כפי שהגדרת את זה כבר, נכון. הצטרפה למערך הזה, גם שם יהיה בסופו של דבר, תהיה החתימה הסופית, זה עוד דברים שצריכים עוד לגלגל הלאה, אבל ההצהרה, ההצהרה היא הדבר החשוב ביותר, כי הייתה תפיסה, יודעת מה? תמיד אומרים, השמאל הישראלי והפלסטיני, מה שמוגדר אצלנו, שהתפיסה, שהתפיסה שלהם זה תמורת שטחים, תמורת זה, אבל זה לא רק שלהם, זו תפיסה אירופאית קיימת על פני שנים רבות. כן. וההסכם הזה הוא גם אצבע בעין לאירופה. צריך לומר, לאיחוד האירופי, למדינות האלה, גם לאום. לאיחוד האירופי ולאירופאים שכל הזמן חשבו שהבעיה במזרח התיכון הוא הסכסוך הישראלי-פלסטיני. הכיבוש. הסכסוך הישראלי-פלסטיני, והנה אנחנו מגלים שאפשר לעשות שלום, שאפשר להגיע להסכמים, גם בלי לוותר על שטחים, שגם הפלסטינים כבר מאבדים מהלגיטימציה שהעולם הערבי נותן להם. העובדה שהליגה הערבית לא הסכימה לבקשה שלהם לדון בהסכם הנורמליזציה בין ישראל לאיחוד האמירויות, אומרת המון. וצריך גם לומר שאיחוד האמירויות, אני מפריד רגע עם בחריין, אבל איחוד האמירויות, בוא נגיד, הם לא צריכים לחשוש ממשהו אם הם כל כך מעניין אותם הפלסטינים. זה מדינות שעמוסות בכסף. אין להם בעיה של, הם לא חנוכות כלכלית, כמו שהם מייחסים לעזה או למדינות ערביות אחרות. נכון. עוצמה כלכלית אדירה, התפתחות אדירה. הם באות ממקום שלם. הן באות ממקום לא. שלם, למרות שבשבוע שעבר כשהייתי באבו דאבי, אומר לנו שם ראש תחום המדיניות, ג'מאל אבו שרח, ראש תחום המדיניות במשרד החוץ של איחוד האמירויות, הוא אומר, הדעה שלנו לגבי הסכסוך הישראלי-פלסטיני לא זזה בסנטימטר. כלומר, אנחנו עדיין מצדדים בהם, עדיין חושבים ששתי מדינות לשני עמים, אבל לצד ההחלטה שלנו ולצד ההבנה הזו, אנחנו מבינים שהמזרח התיכון צריך לנוע קדימה, אנחנו מבינים שכל האזור צריך לנו אקדימה שלנו, ולישראל יש אינטרסים משותפים, רצון משותף לשלום, לכלכלה, לסגסוג, וזה לא סותר. כלומר, הוא אומר, אתה יכול גם לצדד בפלסטינים, אבל גם לחשוב שהשלום עם ישראל הוא חשוב ונחוץ בעת הזו. יותר מזה, הוא גם משיב לנו שם לטענות מצד איראן. הוא אומר, לא מעניין אותנו שהאיראנים תוקפים אותנו, אנחנו לא דוגלים בהפצת שנאה, בהפצת הסתה. אנחנו דוגלים בשלום, ואנחנו נמשיך לאחז בעקרונות האלו שכל כך חשובים לנו, וזה מה שיפה לראות. כן, מדברים כל הזמן על דוקטורינת נתניהו, ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהביא מתווה שלא הכרנו, לא הכרנו אותו קודם לכן, ואני אומר לא הכרנו, זה נכון שראש הממשלה מדבר על זה שנים, שצריך לבוא עם הסכמים כאלה לשלום, עם תפיסה כזאת לשלום, ולא חשבנו שזה יגיע כל כך מהר. נכון. ואת יודעת, לא רואים אולי את החיוך על הפנים שלנו, אבל אנחנו מאושרים מההסכם הזה, לא רק אנחנו, מאושרים מההסכם הזה. אני חושב שאנחנו, איך הגדרתי את זה, תחל שנה וברכותיה, אנחנו כן. לפני ראש השנה מקבלים דבר מדהים, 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 של מדינות ערב שממשיכות בזו אחר זו להכיר בישראל. צריך לזכור, ראש הממשלה היה באומן, היה בעוד מקומות, מדינות בזו אחר זו, מדינות ערביות שלא חלמת, מוסלמיות, שלא חלמת, שיעשו הסכם שלום עם ישראל, בלי שום ויתורים, בלי שום החזרת שטחים. נכון. ומישהו כאן כותב לי מהצופים שלנו, אמרת פלסטינים ואתה לא רגיל. אז אני אמרתי מה שקרוי, כי אנחנו כאן משתמשים בהגעה של במיוחד, דווקא בגלל ההסכם הזה, כפי שמכנים אותם באיחוד האמירויות, בבחריין, נכון. כדי להבדיל. עכשיו אני כן עושה את ההבדלה הזאת, הקבוצה הזאת שקוראת לעצמה פלסטינים, בעצם הוציאה את עצמה מחוץ למערכת איבדה, הזאת. איבדה בקרב על התודעה איבדה הציבורית. איבדו בעניין, איבדו בעניין. כן. לא מעניינת עכשיו, אבל, היא לא מעניינת. נכון, ודיברת באמת על גודל השעה ועל ההתרגשות המאוד גדולה שיש לנו כאן מהמעמד, וזה באמת הזמן להזכיר את כל אותם אנשים שפעלו מאחורי הקלעים, את כל אנשי הצללים שלמעלה מעשור פועלים במדינות האלה, בועז, למעלה מעשור פועלים במדינות האלה כדי לקרב. ראינו גם את יוסי כהן, ראש המוסד, למעשה היחיד שנתן לנו כמה מילים על גרם המטוס, אומר שם שהוא מקווה שיגיעו עוד מדינות, מרמז אולי שיגיעו עוד מדינות בהמשך. כל אותם האנשים האלה שמגיע להם עכשיו, שפו מאוד גדול, כי הפירות לעמלם יוצא עכשיו החוצה, וצריך לומר להם תודה, כי הם עושים כאן דברים, אתה יודע, לשנים קדימה, לדורות קדימה. לגמרי, וליטל, באולפן
האולפן שלנו בירושלים. איזה כיף לדבר כאן מוושינגטון לירושלים לפני ראש השנה עם הסכמים, ואני תמיד חייב להכניס את הנושא הזה, כי מי שמתפלל קבוע ומי שקורא ולמד ומכיר את זה מהבית יודע את מה שתמיד אנחנו מדברים עליו, ההכרה של הגויים בישראל ובקדוש ברוך הוא, ואתה מקבל היום הכרה מדהימה, הכל בכתובים, הכל נמצא, ולראות את הדברים האלה מתרחשים כאן היום לפני ראש השנה, בשנה מאוד לא פשוטה. נכון. קורונה זו שנה מאוד לא פשוטה, ואגב, אני רוצה לומר לכל מי שבארץ שככה ניזון מכל המבשרי רעות של הקורונה, וזה בואו תראו מה קורה כאן בארצות הברית, המדינה הגדולה הזאת, תראו מה קורה כאן בוושינגטון. הסדרה הראשית בדרך לגבעת הקפיטול, ממש כאן מחוץ לבית המלון שלנו, ריקה כמעט לגמרי. ריקה, צריך להבין. המלון שלנו ריק כמעט לגמרי. וכאן זה מרכזי, במדינה הזאת, מרכזי הסחר עולמי. כל מה שמניע את העולם כלכלית נמצא כאן, הוא פשוט לא פועל. ואנשים צריכים להבין את הדברים האלה. אנחנו בסך הכל, באמת, אנחנו שומעים את זה גם פה מאמריקאים, אנחנו בסך הכל במצב טוב, יחסית, ברור, אבל זו מדינה עם כלכלה יציבה שיכולה להחזיק את עצמה, שיכולה גם לחלק כסף, פחות טוב, כן טוב, תמיד יהיו מרמורים, המצב לא טוב, זה ברור, לא פשוט, אבל אנחנו יכולים להתמודד. נכון, והרי דיברת על ירושלים, ואיך כל עיני העולם נשואות לירושלים, רק בשבוע שעבר התבשרנו גם בניצוחם של האמריקנים, שסרביה תעביר את הנציגות שלה לירושלים, שקוסובו, מדינה ש... מי חלם, מי חשב? שקוסובו, מדינה מוסלמית שעד היום ישראל לא הכירה בה כמדינה, תכונן יחסים דיפלומטיים עם ישראל, ותקים את השגרירות שלה בירושלים, וצריך לומר לצופים שלנו, הרבה אנשים לא יודעים, לא מכירים את קוסובו, לא יודעים עליה, לא שמעו על המדינה הזו, מדינה קטנה אי שם בבלקן. לפני כמה שנים נסעתי, ראיינתי את הנשיא שלהם, השים טאצ'י, נשיא מוסלמי שממשיך לצדד בישראל. היה פה את הפיגוע בסרונה, הנשיא הזה צייץ בטוויטר שלו, אני עומד לצד ישראל במאבק שלה בטרור, נשיא של מדינה מוסלמית. יש כאן הישג מטורף, הוא הכריז בחיזבאללה על ארגון טרור. כלומר, היא ככל הנראה תהיה המדינה המוסלמית הראשונה שמקימה שגרירות או נציגות דיפלומטית בירושלים. זה הישג מטורף. לצד החתימה הזו על הסכם השלום, צריך לציין גם את ההישג הזה משבוע בהחלט. שעבר, וההתקדמות הדיפלומטית בהחלט. הגדולה לאין שיעור הזאת. בהחלט הישג ענק, עצום. דקה לפני שנצא להפסקה, לפני שתוציאו אותנו להפסקה שם בירושלים, הלל ביטון רוזן, הצוות שנמצאים שם גם כן באולפן, שאיתנו בשידור הזה. הלל, מי נמצא איתך? שלום בועז, אז אנחנו ככה עוברים מבירת ארצות הברית לבירת העם היהודי כאן בירושלים. מימיני נמצא אריאל בולשטיין, ערב טוב. שלום. ומשמאלי, רן בר יושפט. נראה נפלא, פעם ראשונה בלי עניבה פה. כן, פעם ראשונה בלי עניבה נראה מעולה. אז אני דווקא רוצה להתחיל ככה איתך, רן, בכמה מילים. מה אתה חושב על ההסכם המתהווה, ההסכם הכפול? ההסכם הזה יש לו כמה משמעויות. אני רוצה רגע לדבר על העולם המוסלמי. העולם המוסלמי הראה לנו שבשלב הזה הפוליטיקה ניצחה חלק מהתיאולוגיה. מה אני מתכוון? באופן עקרוני, העולם המוסלמי, אם נחלק אותו לסוני ושיעי, העולם השיעי אין לו באמת זיקה מיוחדת לישראל, להר הבית. מבחינתם זה לא מקום השלישי בחשיבותו. ולכן, מי שזוכר, מי שהכיר, לפני שנת 79, לישראל היו קשרים טובים דווקא עם איראן, והמדינות הערביות לא היו בשום אינטראקציה עם ישראל. עכשיו אנחנו רואים שיש כאן משהו שהתהפך. איראן, יש לה אינטרסים פוליטיים נגד ישראל, זה לא באמת תיאולוגיה. ואנחנו רואים שמדינות שלכאורה באופן תיאולוגי יש להם, או אמורות להיות להם, בעיות עם ישראל, אנחנו רואים שאומרים, אנחנו יכולים לשים את זה בצד. בסופו של דבר, גם בקוראן כתוב מה המקום של עם הספר, ככה אנחנו קראים בקוראן, מה המקום של עם הספר בארץ ישראל. והעניין הוא, זה אפקט הדומינו, מכיוון שכל מערכת יחסים כזו פותחת את הדלת למערכת יחסים נוספת עם עוד מדינות ערביות. יש לזה היבטים כלכליים, היבטים של תיירות, היבטים ביטחוניים, ומבינים פשוט שכרגע האויב, שהוא איראן, עם ציר הרשע שלו, דרך כל הפרוקסיס שלו, שזה גם, אנחנו מכירים את זה מחיזבאללה וחמאס, אבל יש לו גם פרוקסיס במקומות אחרים, כמו בתימן, אנחנו מבינים שיש כאן איזשהו מערך אינטרסים גדול יותר, ואני מאוד מקווה שהמדינה הבאה תהיה ערב הסעודית. כן, אז אנחנו ככה לפני הפסקה, נשאל גם את אריאל, אתה בין היתר גם מייעץ לראש הממשלה בנושא יוצאי ברית המועצות, הוא עבד קשה על ההסכם הזה. הוא עובד קשה, הוא עובד הרבה זמן, הוא מגיע לו באמת כל הכבוד על ההישג העצום הזה. אהבתי את ההשוואה לאפקט הדומינו, רק שהוא הרבה יותר נרחב מהעולם הערבי והעולם המוסלמי. צריך לזכור שמסתכלים על מה שקורה אצלנו כאן, מנהיגים באירופה, שהיו שבועים במשך עשרות שנים, בקונספציה שלפיה רק
מתן ומתן על ידי ישראל יביא בסופו של דבר להסדר כלשהו במזרח התיכון. אגב, צריך להודות באמת, אנחנו הישראל כמובן, השמאל הישראלי, דאג לפמפם את ההשקפה הזאת, דאג לנטוע אותה ברחבי העולם, והיא באמת נשאה פרי. כולם מאמינים בה, לפחות כולם האמינו בה, עד לפני שנים בודדות, ואולי עד אפילו שבועות בודדים. והנה אנחנו רואים שגישה הפוכה לחלוטין היא זאת שמביאה תוצאה. והיום יושבים אנשים מכובדים ביותר במשרדי החוץ באירופה, חלקם שגרירים, ומסתכלים כיצד כל מה שבנו ודאגו לטפח, מתברר כלא נכון. דווקא גישה הפוכה שישראל שעומדת על שלה, על מה ששייך לנו בדין, לא דורשת שטחים של אחרים, לא מבקשת חלקים מסוריה ומעיראק, אבל לא מוותרת על מה ששלנו. דווקא ישראל הזאת מצליחה לחדור אל לב העולם הערבי, והיום ללא ספק, איחוד האמירויות, זה שרשרת חשובה ביותר בכל המערק של העולם הערבי, שרשרת שמשפיעה גם על מדינות קו ראשון בעימות איתנו, וגם מה שאולי פחות דובר בימים האחרונים, על מדינות הקו השלישי. אותן מדינות שאינן מדינות ערב, אבל הן מדינות אסלאמיות, כדוגמת אינדונזיה למשל, שמאוד מאוד מושפעות מהגישה של מדינות ערב, בוודאי משחקנים כאלה כמו איחוד האמירויות. ובגישה קצת יותר משועשעת, ראש הממשלה צריך לחוס על כמה מנציגי האופוזיציה, כמו חבר הכנסת יאיר לפיד, שאולי לא מצליחים ללמוד את השמות של מדינות ערב שחותמות איתנו על ההסכמים, בקצב שההסכמים האלה נכתבים. אז בעצם אתה, מדינות ערב, אנחנו מכירים את איחוד האמירויות, שמחר אנחנו חותמים איתם על הסכם שלום, בחריין, הצהרה להסכם שלום, אתה יכול אולי ככה לספר לנו על איזושהי מדינה נוספת שנראית כבר מאוד? אני מניח שכולנו יכולים לסרטט את המועמדות הפוטנציאליות, מי בדיוק תהיה הבאה בתור, לא הייתי מהמר, צריך באמת להכיר את המגעים הבלתי אמצעים כדי לזרוק את שם המדינה הזאת, אבל פחות חשוב מי תהיה השלישית ומי תהיה הרביעית. אין ספק שיש פה מגמה, מגמה שאף אחד כבר לא יכול להתעלם ממנה, והיא כפי שאמרתי משפיעה על מה שקורה בעולם הגדול, ואני אביא מספר דוגמאות. שגרירים זרים שהתעקשו שלא לחצות את הקו הירוק. כן. Okay. אנחנו בשבועות רק צריכים, האחרונים שנייה, אריאל, עושים זאת. אריאל צריכים לחזור אל בועז גולן בוושינגטון, ואנחנו בהמשך נחזור ונמשיך מהדברים שהפסקת. בועז, אנחנו חוזרים אליך. כן, אנחנו כאן, ליטל, רגע לפני הפסקה, נאמר, אנחנו כאן בפול הכנות לקראת האירוע המדהים הזה מחר, הסכם שלום, שתי מדינות ערביות, אנחנו נצא להפסקה קלה, מיד נחזור כאן לוושינגטון, הסיקור המיוחד של ערוץ 20 להסכם השלום ההיסטורי עם איחוד האמירויות ובחריין. מיד. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. האולפן הפתוח, אופן סטודיו, כך אומרים כאן בוושינגטון, די-סי. אם אתם רוצים לדעת על מה דיברנו כשיצאנו להפסקת פרסומות, זה על הפוביה של בועז גולן ממטושים. מחר, כשאנחנו אמורים להיכנס לבית הלבן, אנחנו אמורים לעבור עוד בדיקת קורונה, בנוסף לזו שעברנו כשטסנו כאן, כאן לארצות הברית. איזו צרה, איזו צרה. ובועז, אני מדי בקר לוותר על הסכם שלום, ולא מטוש באף. כל כך מפחד מהבדיקה הזו, שכן, שהוא בחרדות. כן, אבל הוא יעמוד בזה, אתה תעמוד בזה, בועז, אתה קשוח. כן, מי שואל אותי? אתה קשוח ואתה תעמוד בזה והמעמד מחייב. כן, אז אנחנו לא מתלוננים, בסך הכל אנחנו חלק מהסכם היסטורי, גם בדיקה כזאת שאני עובר זו היסטוריה, צריך לומר, אני בדרך כלל מסרב, אבל אנחנו כאן חזרנו, חברים יקרים, כאן לוושינגטון, השידור המיוחד הזה של ערוץ 20, נערכנו כאן כדי להביא ולסקר למען עם ישראל באמת את ההסכם ההיסטורי המשמח, האגדי הזה, כל מילה, תהיה קטנה לעומת מה שקורה כאן. מאורה מרגש. באמת, מרגש מאוד. ותראו, אנחנו רצינו להביא לכאן כל מיני אורחים, ומתקשים כי המלון הזה סגור. קורונה זה לא רק בישראל, זה גם כאן בארצות הברית. אי אפשר לא לצאת, לא להיכנס. אבל בקושי בקושי הצלחנו ובאישורים להביא לכאן. יש כאן עיתונאית לשעבר בחירה בתקשורת האמריקנית. Because my English it's like חמוצים, you will translate and talk with them. אני אתרגם, אז בוא באמת נזמין אותה להצטרף אלינו, וקצת לתת לנו סקירה על מה שקורה כאן בארצות הברית.
Hello, גרלין פרץ. Yes, how are you today? I'm good, thank you, how are you? Very good, thank you. נספר לצופים שלנו, היא הייתה בחירה ב-NBC, גם סיקרה את ישראל, right? You were covering Israel for many years, and now you live here in the States. I will translate you into Hebrew. Yes. Okay. So maybe tell us a little bit about how the American media is watching on this so important peace agreement, two peace agreements, mm-hmm. and President Donald Trump is has a nomination, two nominations to get a Nobel Prize, a Peace Nobel Prize. Correct. I think the American public is absolutely delighted to see that there's a new tinge of peace in the Middle East. I think that it's time that the United States got involved in helping all the sides come together, but I think Benjamin Netanyahu played such an enormous role that it's groundbreaking globally. I think this peace effort is going to heal a lot of wounds that have been going on in the Middle East for many, many years. And so let me just translate you for one second. Yes, שאלתי כאן את, את גרלין למעשה, איך התקשורת האמריקנית מסתכלת על חתימת ההסכמים הכל כך חשובים הללו, וגם על העובדה שהנשיא דונלד טראמפ מועמד עכשיו לשני פרסי נובל לשלום, ואומרת לנו גרלין, בהחלט הסכמים חשובים מאוד שהולכים לשנות את המזרח התיכון. התקשורת גם מסתכלת על התפקיד העצום של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהולך למעשה לאחות לא מעט פצעים. Yes. This new peace treaty, I think, is groundbreaking. And I think the sides are coming together for economic reasons, is cultural reasons, social reasons, mainly because Israel has become such a superpower in the world. A superpower for democracy, for technology, for aerospace, for military. Mm-hmm. I think כן, אומרת כאן גרלינה, הסכמים הללו הם חסרי תקדים, בעיקר בגלל הכוח המאוד גדול ישראל. ישראל יש סופר פאוור, היא הפכה למעשה להיות מעצמה בעולם בכל כך הרבה תחומים, טכנולוגיה, אווירונאוטיקה, כל כך הרבה תחומים, היא הפכה להיות מובילה. The startup nation, Israel. Exactly. And I think many Americans in the United States are very proud to have Israel as a friend. It's a strong ally in the Middle East. It's a strong military ally. And, you know, we like to say here that Israel is the 51st state. You know, we have 50 states in the United States, but our closest friend globally is Israel. So we call Israel our 51st state. כן, אומרת גרלין, יש כל כך הרבה מדינות שרוצות להיות בקרבת ישראל, ואנחנו כאן בארצות הברית ממש מכנים אותה המדינה ה-51. So maybe I will just ask you a little bit about the timing, about the timing of this peace agreement. In a way, the Arab countries might be afraid of the fact that the upcoming elections are going to be held in November. Might the president might be Joe Biden, and in a way maybe they are afraid of a situation where the same like Barack Obama when he was getting close to Iran, in a way do you think they are afraid of a similar situation? Well, I have to say American politics is very unpredictable. I think you saw that in the last election that we had here in 2016 when many people felt that Hillary Clinton was going to win and it was overturned and President Trump, Donald Trump, became our president. I think that a lasting peace in the Middle East is a jewel in the crown for any president, whether it's Trump or whether it's Biden. But I think the feeling in the United States right now is the Americans are very conservative right now. Mm-hmm. They're very supportive of President Trump. They're very supportive of President Netanyahu. Mm-hmm. And I think it remains to be seen who will be elected president. But sometimes the polls are not always accurate. כן, אז שאלתי כאן את גרלין למעשה אם היא חושבת שהעיתוי, העיתוי, הבעילות שבה ההסכמים הללו נחתמים עכשיו, הם גם בגלל, באיזשהו אופן, בגלל הבחירות כאן בארצות הברית, האם יש איזשהו חשש של המדינות הערביות שיהיה כאן נשיא חדש, שיהיה כאן ג'ו ביידן, שאולי כמו אובמה, הנשיא הקודם, שהיה קרוב יותר לאיראן, אולי המדינות הערביות הללו מפחדות מתרחיש דומה ומנצלות את השעה הזו כדי לקדם הסכמי שלום, והיא אומרת שכרגע אי אפשר לדעת, המקום הזה מלא תהפוכות, כמו שהם חשבו שהילרי קלינטון תהיה נשיאה ואי אפשר לדעת, אבל באיזשהו מקום היא טוענת שהמדינה כאן היא יותר שמרנית, הולכת עם קו יותר שמרני בעניין הזה. גרלינה פרץ, thank you so much for this interview. It's my pleasure. Enjoyed it very much. Thank you so much for being here. And good luck to the people of Israel.
Thank you. It's such a warming words. ועכשיו אנחנו נחזור אליך חזרה, הלל ביטון, אליך לאולפן. תודה רבה ליטל. אז אנחנו כאן עדיין בירושלים. איתי נמצא רן בר יושפט. רן, אז בואו ככה תנסה לעשות לנו סדר בדברים. אנחנו שומעים הרבה דיסאינפורמציה סביב אותם הסכמים. כמה הם באמת יכולים להועיל לנו, לאזרח הפשוט שחי פה בארץ ישראל? וואה, אני רוצה רק משפר אחד לפני כן להגיד על החשיבות של הסכמים האלה ברמה מאוד מאוד גלובלית. הם שינו את המשוואה. אם המשוואה הייתה פעם שצריך להתמקד בסכסוך המקומי שלנו, ורק אחרי זה נוכל לפתור דברים אחרים, בעצם אנחנו רואים שישראל יכולה לקיים הסכמי שלום עם מדינות אחרות, ולהתעלם כרגע מהסכסוך עם הערבים חסרי המשמעות מבחינתי שיש פה ביהודה ושומרון ועזה. אבל מבחינת האזרח בישראל, קודם כל יש כאן היבטים כלכליים. זה מקצר את הדרך למזרח, זה מקצר את הדרך למזרח למי שרוצה לטוס לשם ולמי שרוצה לייבא סחורות. זה פותח ענפים של תיירות וזה פותח ביזנס. אנחנו כרגע בישראל כבר מה שיותר מפורסם, מה שפחות מפורסם, מספקים פתרונות סייבר, הגנת סייבר להרבה מדינות במפרץ, גם כאלה שאין לנו עדיין הסכמי שלום איתם. הדבר הזה זה הזדמנויות עסקיות. אגב, אני כבר מכיר ישראלים שאומרים שהם שוקלים להעביר את הסגר באיחוד. אז צריך לראות אם יש, אין לזה השלכות ממש ממש שאפשר לראות מהרגע לרגע. יכול להיות שזה יהיה עסקת חבילה טיפה יותר טובה מלרדת לאילת, למרות שהעדפה אישית שלי זה תמיד להישאר בארץ. אבל בכל מקרה, השפעות כלכליות, ביטחוניות, של תיירות, הרבה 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 דברים שאנחנו רק מתחילים להרגיש אותם, והשיתופי פעולה האלה, כמו שנאמר קודם, יש להם השפעות על כל העולם לאחר מכן. אריאל, באמת רן נוגע כאן בנקודה, בעיקר כלכלית. איתך אני רוצה טיפה לרד לרזולוציות שמאוד חשובות פה במזרח התיכון, לרזולוציה הביטחונית. יש משהו שאתה יכול ככה, כמובן, שמותר לספר ולהגיד בסוגיה הזאת? אין ספק שהיכולת של ישראל למנף את הקשר למדינות האלה שעד עכשיו היו חלקן חסומות לחלוטין וחלקן חצי פתוחות אבל מתחת לשולחן, הקשר הזה יכול להוליד הרבה מאוד תועלות בתחום הביטחוני. חלקם באמת אני מקווה שישארו עלומים מן העין גם להבא, חלקם פחות או יותר ברורים, מכיוון שהאויב המשותף, האויב לא רק של ישראל ומדינות ערב, האויב הגדול של היציבות במזרח התיכון ומעבר לו זאת איראן. איראן שרוכשת מזימות לכל כיוון, לכיוון שלנו, לכיוון המדינות הסוניות, לכיוון שכנותיה, כמו למשל אזרבייג'אן, השיעית גם היא, אבל מדינה שסובלת מחתרנות איראנית. הקשר שישראל בונה ובעצם מחתרת את איראן, עכשיו גם מדרום, זה משהו שאנחנו יכולים להרוויח ממנו הרבה מאוד. זה הפן הביטחוני גריידה. אבל אליו אתה צריך להוסיף את הפן הגיאופוליטי, שבלעדיו שום מערכת ביטחונית, שום מעטפת ביטחונית לא יכולה לעבוד. והתחלתי לדבר על שגרירים כמעין, שגרירים זרים בישראל כמעין שיקוף של יחס העולם כלפינו. אני זוכר עוד לפני שנתיים, השגריר הקודם של האיחוד האירופי והשיחות איתו, שהיו כל כך קשות, בשיחות שאתה יודע, ללא המעטה הדיפלומטי, הוא דיבר בצורה מאוד גלויה וישרה, אתם תצטרכו לעזוב את יהודה ושומרון, במוקדם או במאוחר, אנחנו נכריח אתכם, העולם הערבי ידחוק אתכם, לא תהיה שום התקדמות בקשר עם הערבים, כל עוד לא תעזבו את יהודה ושומרון עד הסנטימטר האחרון. זאת הייתה הגישה. והיום השגרירים של מדינות האיחוד האירופי, מסתכלים על התמונה ויותר מהתלבטות, נשמעת בקולות שלהם. חלקם חששו לעבור את הקו הירוק עד לפני חודשים בודדים. לא חששו בגלל הפן הביטחוני ובגלל סכנה של זריקת אבנים. חששו שמה יגידו בעולם שהם מכירים כך בריבונות העתידית של ישראל באזורים האלה. אני יכול להגיד לך שבשבועות האחרונים אני בעצמי הבאתי לשם שגרירים מאירופה, והם בוחנים כבר את המוצב בצורה שונה לחלוטין. כן, אז תודה רבה אריאל ורן, אנחנו עוד נמשיך ונדון בדברים החשובים האלה, גם איך בעצם תופסים את ההסכם המתנגדים האופוזיציונרים כאן בתוך מדינת ישראל. אנחנו רוצים להחזיר את השידור אל ליטל ובועז בוושינגטון, שנמצאים שם ומייצגים אותנו בכבוד רב. כן, ראש הממשלה מייצג אותנו בכבוד רב מאוד כאן את ישראל, בכלל ברחבי העולם, אנחנו רואים את ההסכמים. רגע לפני שנצא להפסקה, אני חייב להגיד לך ליטל, בזמן שריאנת כאן את העיתונאית הבחירה, בהחלט עם רעיון נפלא, ומרגש לשמוע את הדברים האלה,
מאמריקנית ולשמוע את כל הדברים שהיא אומרת. כתבתי לי איזו תפילה קטנה, אני רק רוצה לומר משהו, זה לא, מהמקורות כמובן, אבל חברים, אנחנו בעוד כמה ימים נעמוד כולנו או בבתי הכנסת או מחוץ לבתי הכנסת, רבים מעם ישראל, ראש השנה, יום כיפור, כולנו תמיד הולכים, וכמובן שאנחנו נפעל על פי הנחיות, על פי מה שיהיה, אבל אנחנו נקרא כולנו את התפילה הבאה. ובכן, תן כבוד השם לעמך, שמחה לארצך, ששון לירך, וצמיחת קרן לדוד אבטחה. והשנה המילים הללו, חברים, מקבלות משמעות מיוחדת. מיוחדת במינה. כבוד לאומי לעם היהודי אחרי 2000 שנה. אחרי 2000 שנה שרדפו אחרינו. פנו להרוג אותנו, פנו לפגוע בעם היהודי בכל מקום. ניסו לגרש אותנו מאדמתנו. היום רודפים אחרינו כי צריכים אותנו, רודפים אחרינו כדי להתקרב אלינו. מכל העולם רוצים את הקרבה לישראל. כמה שהשנה זה מקבל משמעות, החל שנה וברכותיה, פשוט מדהים. וכמה אנחנו צריכים לברך על הנס הזה, על הנס שאנחנו חיים בו עכשיו. נס, אנחנו חיים בנס, בתקופה של ניסים, ואני גם קושר את הקורונה לכל העניין הזה. אנחנו נצא להפסקה קלה כאן מוושינגטון, ומיד נחזור אליכם. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. האולפן הפתוח כאן מוושינגטון, שידור היסטורי בתקופה היסטורית ולקראת הסכם היסטורי כאן שיחתם מחר בין ישראל לאיחוד האמירויות ובין ישראל לבחריין, יחד עם עטיפה ומעטפת של הבית הלבן, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, כמובן האדריכל ראש הממשלה בנימין נתניהו שעובד על ההסכמים האלה כבר שנים. תמיד הוא רמז לנו עיתונאים שיהיו דברים בדרך, שיהיו דברים בדרך, נכון. וכולם זלזלו, והנה הדברים האלה מגיעים. כשאפשר לומר בועז שבאיזשהו מקום בחריין ואיחוד האמירויות הם סוג של מנת פתיחה, מנה ראשונה בכל התהליך הזה שהולך לקרות, כי בחריין ידועה מה שנקרא כשער הכניסה המזרחי לעבר סעודיה הגדולה, הכלכלה הכי גדולה בעולם הערבי, המקום שבאמת ישראל רוצה לכונן איתו יחסי שלום. ואפשר רק להניח שעם ההסכמה הג'נטלמנית הזאת של סעודיה לכינון יחסים של בחריין עם ישראל, ככל הנראה זה מאותת לנו לבאות, מאותת לנו שגם עם סעודיה בעתיד הקרוב אנחנו נראה סוג של הסכם שלום. ראינו גם את האישור של סעודיה. אנחנו נראה. ראינו את האישור של סעודיה לאפשר לישראל לטוס מעל שטחה. הנסיעה הראשונה, המסחרית הראשונה של אל על לאבו דאבי, הייתה ממש מעל ריאד, ממש מעל שמי סעודיה. סעודיה מקצרת לנו לאין שיעור את הטיסות, וככל הנראה שהיא גם במדינות שנמצאות באיזשהו מקום בסימן שלה על אולי המדינה הבאה שנכונן איתה הסכם שלום, אולי אומן. ראינו גם את המשלחת של נציגי צ'אד, בועז, מגיע בשבוע שעבר לישראל. גם הם אומנם מכוננים יחסים דיפלומטיים, אבל צריכים להציב שגרירות בתל אביב. אז לא מעט מדינות שמעוניינות בקרבתה של ישראל, שמעוניינות לכונן הסכם שלום. דיברנו גם על סרביה ועל קוסובו. ומה שמעניין אולי בסעיפי הסכם, אנחנו לא נחשפנו להסכמים שיחתמו מחר, ואנחנו כן יודעים שג'רד קושניר, מי שניצח על ההתקשרות הזו בהסכמים מטעם הבית הלבן, כן הכניס סעיף מאוד מאוד מעניין להסכם עם איחוד האמירויות, שלמעשה קובע שמאפשר למוסלמים מאיחוד האמירויות ומבחריין להגיע לישראל ולהתפלל בירושלים במסווה של חופש דת. הוא מוכיח שחור על גבי לבן שישראל, שמדינת ישראל, היא זו שיש לה את הריבונות על ירושלים, היא זו שקובעת מי ייכנס להתפלל באל-אקצה, וככה מתחת לאפם של הפלסטינים הוא מציב עובדות בשטח שישראל היא זו שיש לה את הריבונות על ירושלים, וזה סעיף מאוד מאוד מעניין שצריך לשים אליו לב, בועז. כן, נזכרת את מדינות ערב, את יודעת, בזמן שדיברת, צמד המילים שמתרוצץ לי בראש, בידוד מדיני. בידוד מדיני. כן. עכשיו, כשדיברו על בידוד מדיני, דיברו על ארצות הברית, דיברו על אירופה, מי בכלל חשב, הם לא בכלל חשבו להכניס את הערבים לעניין, כי זה היה ברור. נכון. שהערבים בכלל נגדנו ולא מעוניינות, והמדינות האלה לא מעוניינות בישראל, ותראי איזה צונמי מדיני מטורף שלא מתקיים רק השנה. לאורך שנים, ראש הממשלה נתניהו נפגש, ההסכמים מקפריסין, ויוון. זה לא, זה לא רק הקשרים, זה גם ההסכמים. נכון. הנחת צינורות והגז, וכל מה שקורה מסביב, זה פשוט צונמי מדיני שאף מדינה בעולם לא חווה אותו. כן.
אף מדינה, זאת ישראל הקטנה שהפכה להיות משהו ענק, מעצמה גדולה, מעצמה טכנולוגית, מעצמה סייבר. את יודעת, אנחנו נוסעים פה, ואני נכנס לדברים הקטנים האלה של הגאווה הישראלית. אנחנו נוסעים לכאן, ואת רואה בדרך, בכלי הרכב, את הווייז שלנו, שבלעדיו אנשים כבר לא מסתדרים ברחבי העולם. את רואה עוד כלים, את רואה עוד דברים. אנחנו בכל מקום, ואגב בועז, דיברת על בידוד מדיני. מי שנמצא כרגע בבידוד מדיני, הם למעשה הפלסטינים. הפלסטינים שמקבלים גב ממדינות ערב, גם מהליגה הערבית הם קיבלו כתף קרה, ויותר מהפלסטינים, איראן שנמצאת כרגע בסוג של מצור עם הגב אל הקיר, מקבלת כתף קרה גם מאיחוד האמירויות, גם מבחריין, גם מנשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, שהכניס אותה למשבר כלכלי עמוק, להפגנות חברתיות בכל איראן, והן כרגע המדינות שנמצאות איראן, וגם הרשות הפלסטינית שנמצאות כרגע עם הגב אל הקיר, עם הפסד על התודעה, במלחמה על התודעה למעשה. כן, ומהפסד נעבור לרווח, להפסקת פרסומות קלה, ומיד אנחנו נשוב כאן לוושינגטון. החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות. האולפן הפתוח, חברים, כאן וושינגטון, חזרנו לחלק האחרון של התוכנית, זה נראה לנו מוזר כי כאן אמצע היום, אבל אני חייב לומר לך, ליטל, דיברנו על הדברים הטובים של ישראל, קיבלנו בהפסקה קפה, גם קפה אמריקני, יש לו הרבה מה ללמוד מהקפה הישראלי. טוב, את זה ידענו. כן, הכל, כן. את זה ידענו. בלתי שתי בעליל, למי שמתעניין. יפה. אבל בסדר, אנחנו לא מתלוננים, אנחנו בוושינגטון. עצם זה שבכלל יצאנו מגבולות הארץ, זה נראה לי כמו פנטזיה רחוקה, שאתה יודע, שהשנה לא האמנו שבכלל נעשה, ניצא מגבולות המדינה. אז רגע לפני שנחזור לחברים באולפן, עוד איזה נקודה מעניינת מבחינתך. כן, בוא נדבר קצת על איחוד האמירויות. אנשים מסתכלים עכשיו מבחוץ, מדינה מודרנית, דובאי, נפתחות הטיסות, התיירות, אבל צריך להגיד עד כמה המדינה הזו הייתה עוינת לישראל. כלומר, עד הסכמי אוסלו של שנות ה-90, המדינה הזו נקתה עמדה, הייתה חברה בליגה הערבית, נקתה עמדה מאוד מאוד עוינת, מאוד ניצית כלפי ישראל, רק אחרי הסכמי אוסלו, קצת התחילו, אנשי משרד החוץ התחילו לראשונה להסתובב שם באיחוד האמירויות, התחילו להירקם הקשרים, אבל כברת הדרך המטורפת שישראל עשתה בעשורים האחרונים, ביחסים שלה עם איחוד האמירויות, זה פשוט עניין, לא עניין שמה בכך. וגם צריך להוסיף לזה את העובדה על כל התמורות השונות שהחלו באזור, כלומר לא רק האיום האיראני, אלא גם דאש וגם האחים המוסלמים, שיורש העצר של איחוד האמירויות ומבחינתו האחים המוסלמים, הם האויב המר שלו, כל הדבר הזה הצליח להוביל את ישראל לכונן כאן ברית ביטחונית מאוד מאוד חשובה שהתקיימה בעשור האחרון, יש לומר, מתחת לפני השטח ועכשיו יוצאת החוצה לאוויר העולם, אבל באמת באמת הסכם חשוב ומרגש. כן, שנייה לפני שאני אעביר את השידור שם לאולפן, אני חייב להגיד לך, את רואה כל הזמן אנחנו מקבלים הודעות מצופים שאני לא יודע איך מגיעים לטלפון ולמספר שלנו כאן. זה לא המספר של האולפן הפתוח, זה המספר הפרטי, אבל על השידור המרגש, ועל איזה יופי, ומזל טוב ישראל, ופרגונים לנתניהו, וכבר קיבלתי, תעביר מסר לראש הממשלה שרוצה לקבל אותו משלחת, כן. של אוהדים, של אזרחים, בזמן שהנחת בבן גוריון, אז את רואה מדהים. את מה שקורה באמת בארץ, לא דיווחים כאלה של, את יודעת, אנחנו מדברים על רוב עם ישראל, ומכאן אליכם חברים שם באולפן, כלכלה, ביטחון, יש פה המון המון בהסכם הזה, המון המון השלכות. ללא ספק, בועז, הרבה מאוד השלכות היסטוריות וחיוביות כאן לעם היושב בציון. ראי, אני דווקא רוצה עכשיו לשאול אותך, אלה שפרחות כרגע מברכים על ההסכם, שמעתי כל מיני אמירות שלפני שני עשורים, מנהיגים אחרים עשו את זה. מה אתה חושב על כך? אני אגיד לך, זה די מגוחך בעיניי, מכיוון שגם היום יש הרבה מדינות שלישראל שיתם יחסים לא רשמיים. כל העניין זה להפוך את זה ליחס רשמי. זאת אומרת, ישראלי לא יכל לטוס לפני, עכשיו, לפני הרגע, לפני הסכם השלום הזה, לאיחוד. ולכן אני לא מצליח להבין את האמירה הזו. כן, היה ראש ממשלה כזה או אחר שדיבר איתם. מה זה רלוונטי? יש לנו גם היום
יחסים לא רשמיים עם המון מדינות. ההפיכה של יחסים אלה לרשמיים, זה הדבר הכי גדול. עכשיו, אנשים מוטרדים מדברים שקורים במדינה, קורונה, יש לנו, לא חסרות לנו צרות, נכון. אנשים יש להם בעיה פוליטית עם הממשלה הנוכחית, לגיטימי, הכל בסדר. למה רוצים להמעיט בהסכם הזה? אז זה, אני לא אגיד, יש להם בעיות עם הממשלה, עם התפקוד, קורונה, לא אוהבים את נתניהו, זכותם. תהיו רציניים. בסופו של דבר, זה דבר טוב. יש כאן הסכם שלום שלי. לכל דבר. הסכם שלום מקסים, ובוודאי שזה קפיצת מדרגה מטורפת, ושוב, האפקט המתמשך שלה, זה לא עם מדינה אחת. זה מתחיל להיות משהו הרבה הרבה יותר רחב מזה. אני כן רוצה אבל לומר משהו אחד, לא מהנקודה הזו, אלא מזווית אחרת. לעומת היחסים שיש לנו עם ארצות הברית, שמבוססים לא רק על אינטרסים, אלא גם על ערכים משותפים, כאן מדובר בשלום שהוא על בסיס אינטרסים. זאת אומרת, שכדי שאנחנו נשמור על היחסים החזקים האלה, ישראל צריכה להיות בעצמה חזקה. ועוד מילה אחת אחרונה, כי אני פשוט לא יכולתי להתעלם מכל המילים שאני לא אהבתי לשמוע שם מוושינגטון. זה נכון שעכשיו ישראל מקבלת יחס חיובי יותר ממדינות ערב, וערביי יהודה ושומרון ועזה לא, אבל הניצחון האמיתי שלנו זה שלערביי יהודה ושומרון ועזה יקראו רק ערבים, ולא מילה אחרת. אז אני רוצה דווקא בנקודה הזאת לפנות לאריאל. לפני 23 שנים היה הסכם מדיני נוסף שחשבו שהוא יהיה פתח להסכם שלום, שיסתיים בצורה אחרת לחלוטין. מה מדינת ישראל עברה בשני העשורים הללו? לא יכולתי שלא לחשוב על צירוף המקרים הזה, באמת ביום ראשון, 13 בספטמבר, יום החתימה על אותו הסכם נורא בבית הלבן בשנת 93, כאשר כל הקונספציה הייתה על כך שאנחנו מעניקים נשק, שלטון, מעניקים חבלי מולדת לכנופיה של פושעים, כנופיה של טרוריסטים, מתוך תקווה, תקווה נטושה מן המציאות, מנותקת לחלוטין ממה שקורה, שהם יהפכו פתאום לשותפים לשלום. כמובן הדבר הזה לא קרה, ואנחנו שילמנו כידוע באלפים של חיים של ישראלים. נרצחים. שילמנו, כמובן, שילמנו בטריליונים בהיבט הכספי, ולא פחות חשוב, אנחנו שילמנו באובדן צדקת הדרך. כי הרי ברגע שהתחלנו לדבר על העולם, לא כמי שבעלים של הארץ הזאת, לא כמי שיש להם כל הזכויות עליה, גם בהיבט המדיני, גם בהיבט המשפטי, בהיבט ההיסטורי, הדתי והמוסרי, במקום זה הפכנו לרודפים אחרי הביטחון. והעולם רוצה לדעת שהוא תומך במי שהצדק נמצא בצידו. אנחנו חוזרים לשיח של צדק, וזה בדיוק החשיבות של ההסכם הזה. ועכשיו לשאלה שלך, מדוע בישראל אנחנו חווים את הניסיון לגמד את זה עד כדי להעלים. לגמרי, אני מסכים איתך עכשיו... לגמרי. אנחנו פשוט צריכים לחזור חזרה אל וושינגטון, שם מחכים לנו ליטל ובועז, אבל אני בהחלט מסכים הדברים שלך כאן, אריאל. אז אנחנו רוצים להגיד שוב ערב טוב בפעם האחרונה לליטל ובועז בוושינגטון. בפעם האחרונה, לזמן הזה, אתה יודע, יש לנו עוד טקס לפנינו, יש אירועים, יש לנו את הניו מדיה של ערוץ 20. יש את המבזק לילה שאנחנו צריכים גם לדווח אליו. כן, מבזק לילה, ואנחנו ממשיכים. למזלנו, אנחנו בבידוד פה במלון, אין לנו לאן ללכת, לא מפסידים שום פניות. אבל שלא חושבים שזה בידוד בגלל קורונה. כן, אנחנו כאן כי אסור לנו לצאת, כדי שבארץ לא נצטרך להיכנס לבידוד. כל העיתונאים כאן אסור להם לצאת משטח המלון. אז אנחנו לא מרגישים שאנחנו מפספסים איזה קניות פה במשהו. כן, לגמרי, לא מרגישים שאנחנו מפספסים. ממש לסיכום המשדר הזה, ליטל, שוב, מחר, חתיכת יום היסטורי. אנחנו עוד נדבר על זה בשנים הבאות, גם אני ואת, ובטח כל מי שהיה כאן. ואני חושבת שהדור הזה צריך להעריך את העובדה שאנחנו חיים בעידן שבו יש לעם היהודי מדינה, שבו המדינה הזו מכוננת הסכמי שלום, מדינות ערביות. מקבלת היכרות בכל מקום בעולם, בכל פינה. זה משהו שאסור לנו לקחת כמובן מאליו, גם אם נולדנו כבר למצב שיש לנו מדינה ריבונית, אסור לנו לקחת את זה כמובן מאליו, את גודל הנס. ואולי אני אומר כך, ממש לסיום, אם אני אקח אותנו 30 שנה אחורה, 20 שנה אחורה, לעידן שבו לא היה פייסבוק ולא היה טוויטר ורשתות חברתיות ווואטסאפ, היום אנחנו רואים, שידרנו ערוץ 20-04, רק קיבלנו שם אלפי לייקים. ראינו את החיוכים ואת השמחה. אם לא היינו בעידן הזה, היו ריקודים. ריקודים בעם ישראל. אלו הלייקים של פעם, הרשת החברתית מחליפה אותם, וצריך להבין... וגם אם לא הייתה קורונה. וגם אם לא הייתה קורונה, אבל צריך להבין שעם ישראל רוקד ומאושר. צריך לומר את הדברים האלה. זהו, עד כאן חברים, האולפן הפתוח מוושינגטון. אנחנו נמשיך ונדווח מכאן. אחרינו, מבזק החדשות. לילה טוב לכם שם בישראל. צהריים טובים גם לצופים שלנו, כאן בארצות הברית, שצופים בנו גם בשידור הזה. לילה טוב.
החלטנו על כינון שלום רשמי ומלא בין ישראל לאיחוד האמירויות.